לברך את שר החוץ החדש שלנו. תודה רבה. לא? כן. זה התחלה, תודה? כן. אני מזכיר לך בבקשה רק לא להגיד לי תודה, אלא סליחה, כל פעם. כי אני, מעבר לברכות, ועכשיו צחוק בצד, שנה, תראו מה עשו ממשרד החוץ, גם משרד החוץ משתתף עכשיו ב... נותן כספים לחפירות ארכיאולוגיות. שמעת, חנוך? אז זה החדשה הראשונה. החדשה השנייה זה העניין של הבר מצוות. משרד החוץ נותן כספים להעברה תקציבית למשרד ההתיישבות, לשמירה, לארכיאולוגיה ביהודה ושומרון. ראית את זה. בדף מספר 5 מתוך 34, תקציב רגיל משרד החוץ, בבקשה. הבנתי. אוקיי. בסדר, אז נגיע לעבר. לא, בסדר, רק ציינתי את זה כי משרד החוץ הסכינן, אז אני שמח שנושא החוץ במדינת ישראל הפך להיות כמו משחק גוגויים. שנה אתה, שנתיים אני, אחרי זה תחזור לשנה. אנחנו עוסקים לך בהצעה לסדר שלך. אז תשמע עד הסוף, ואז תבין את ההצעה לסדר שלי. אני רוצה גם לברך את כל ילדי וילדות ישראל, לא את כולן, אני מניח את חלקן, שיזכו לבר מצוות מיוחדות. אני לא יודע, אני בבר מצווה שלי, לא באה מדינת ישראל, אמנם זה היה מזמן, לא באה מדינת ישראל ואמרה, בוא, קח כסף לאיזה חגיגות בר מצוות, 10 מיליון שקלים לחגיגות בר מצוות. איזה יופי. במלחמה. אני שמח לשמוע את זה. אני גם שמח לשמוע ולראות את כל הכספים שהולכים לזהות היהודית. כי אני, במשך העם שאני גדלתי בו, לא היה צריך כל כך הרבה חיזוקים ליהדות. כנראה שאתם לא בטוחים ביהדות שלכם, ואתם מרגישים שיש צורך לחזק את הזהות היהודית. אז מיליוני שקלים גם הולכים לשם. אני, גם בר מצוות, איזה כיף. באמת, מדינת ישראל קמה היום בבוקר, יום ראשון, ואמרה, אנחנו באים לעבוד בשבילכם. רק שהם לא, במקום בשבילכם, לעבוד עלינו. אני שואל אותך, וזו הצעתי לסדר. מה עם אלת? מה עם אלת? בסדר, אתם חלקים פה, אנחנו נדבר על כל העברה, על הפייק ביטחון, לא ביטחון, מה שוולדי אמר. אתה לא התייחסת לזה שהוא אמר שמקמו אותנו מספר 4 בעולם בכלכלה. רק שזה היה בשנה שעברה. בשנה שהוא לא היה. בממשלה שלנו. בדיוק. אבל עזוב, נגיע לזה. הצעתי לסדר, השתתחה את הצעות העברה התקציב, העברות התקציביות, עד שנושא אלה תיפטר. מה אתה אומר? אני גם הולך איתך. גם מחזק אותך במאבק שלך אל מול שר האוצר האטום, שירד לעזה במקום ללכת לאילת לראות את העסקים. וזו הצעה לסדר נהדרת, שאני בטוח שגם הקואליציה תתמוך בה. אורית, והצד השני של הקואליציה, חנוך. אז אתה לא מסכים. לגבי אילת... גם חנוך בהתחלה אמר שהוא יתנגד לתקציב. במקום בר מצוות, 52 מיליון שקל למירון. מה מירון? אף אחד לא יעשה שם שום מילולה. מה אתם מעבירים לשם 50 מיליון שקל? זה שנה שעברה. שנה שעברה. כן, אוקיי. הם קיבלו 40. הם קיבלו 40. זה היה 23. רגע, מוציאים. תגיד, אז למה עכשיו מעבירים את זה ב-31 לדצמבר? נו, אני שואל אותך, מר גאון שיודע הכל. אתה שנה בממשלה, מה אתה ממשיך להאשים את כולם? איך זה קורה הדבר הזה? מוציאים כסף בלי שיש תקציב לזה? אז אתה מסכים איתי? לא הבנתי. זה בדיעבד? איך קורה כזה דבר? אתה מסכים להצעה לסדר? מוציאים כסף. שאלה טובה על בנט. אתה לא מסכים. שאלה טובה על בנט. לא, אולי נשאל את אוסלו. אולי את אריאל שרון. אולי את אולמרט. יש לך עוד את מי להאשים? בגין, שמיר, בן גוריון, בחיין. זה רח ורהפתיק. במשמרת שלכם, במשמרת של פרס ישראל, אף אחד לא ישנה, במשמרת שלכם.